בעצם החברה שלי קמה די בזכות אנשים. אני אומר לך שאני אוהב אנשים, זה לא סתם. אין בן אדם אחד בעולם, אחד, כולל אילון מאסק וכולל סטיב ג'ובס, כולל כל האנשים הכי מטורפים שתביא, שהקים אימפריה לבד. זה לא קיים. זה לא קיים. תמיד צריך אנשים שיעטפו אותך, אנשים טובים, אנשים מטורפים, צריך לשלם להם על זה, על הניסיון חיים שלהם, על הדברים שלהם, תמיד צריך אנשים. ברוכים הבאים לפודקאסט של חננאל יעקב אלבו. בפודקאסט הזה נדבר על מיינדסט, השקעות נדל"ן ומה שביניהם. בפרק הזה נדבר על הדרך העצמאית שלי בעולם הנדל"ן בארצות הברית. נמצא איתי ניתאי בנימינוב, מנהל סוכנות שיווק דיגיטלי. שלום ניתאי. שלום חננאל, מה שלומך? שלומי מצוין. שמע, האמת שבהמשך לפרק הקודם, גם בפרק הזה יש את כאילו הקטע הזה של היזמות הוא בוער פה, ולאו דווקא אנחנו לא שמנו דגש בפרק הקודם על נדל"ן, כאילו על כל הקטע של השקעות נדל"ן, על העיסוק סביב נדל"ן, אלא על העניין של החוש היזמי, שנראה לי הוא בוער ממך, ובפרק הזה אולי באמת נשמע קצת יותר על הדרך העצמאית שלך בעולם הנדל"ן. לגבי חוש יזמי, אז יש את ההנחה הרווחת שאו יש או שיש לך את זה או שאין לך את זה. אפשר לבנות את זה. אפשר לבנות את זה, כמו כל שריר. אתה מרגיש שלא נולדת עם זה, כאילו. תראה, אני מרגיש שלא נולדתי יזם, אבל כל מי שמכיר אותי מהיום שנולדתי אומר לי, אתה מכיר את זה? תמיד היית יזם. אני גדלתי בקריית יובל, עכשיו אם אני אלך לקריית יובל, אז נמצא את הסבתא המרוקאית. תמיד ידעתי שהוא יזם. תמיד ידעתי בסדר. יכול להיות. נכון, יש כאלה שהם יותר בולטים, קצת יותר קריזמה, דברים כאלה, זה נכון. אבל זה לא אומר שאי אפשר בלי. אולי יותר קשה, אולי יותר מורכב, אבל... אז איך, אוקיי, אז אם אנחנו כבר מדברים בנדל"ן, שכמובן אני גם מכיר את העולם הזה מההשקעות שלי יצא לעשות, אז אתה בעצם פתחת לפני כמה שנים חברה של... לפני 5.5 שנים. לפני 5.5 שנים, חברה שכל המטרה שלה זה בעצם לעשות עסקאות רווחיות בנדל"ן. לגייס משקיעים. לגייס משקיעים. מה שנקרא לעשות כסף בלי... נכון? אז... פחות או יותר. אז באמת, מי שהקשיב לפרק קודם מבין איפה גם התחלת את הדרך הזאת. אחרי שכמה שנים היית בעצם שכיר בחברת נדל"ן, אמרת באיזה שלב, זהו, עכשיו אני מתחיל את הדרך שלי העצמאית. כן, אני בעצם רציתי להיות איש העולם הגדול. לא יודע מה זה אומר, אבל רציתי להיות קצת יותר קצת הרבה יותר ממה שהייתי. זה היה בגיל 30, איך אומרים, הילד בן 30 יש לו חום גבוה. הבנתי שבין 30 ל-40 זה באמת הזדמנות מעולה להתפוצץ על העולם. מה שנקרא, אתה כבר יש לך 10 שנים של ניסיון חיים, מגיל 20 עד 30. למרות שאתה בגיל 30 כבר יש לך 4 ילדים. כאילו זה... אז אני אומר, ניסיון חיים, אתה בא כבר בגיל 30, לפחות אני באתי ככה... בשל, רוצה להגיד בשל. ניסיתי משהו עם החברה הקודמת, זה לא הסתדר, הבנתי שאני יוצא קדימה, היו איתי כמה משקיעים שמאוד מאוד אהבו אותי ואהבתי אותם, ואנחנו עדיין אוהבים אחד את השני, נשמע כאילו לא איתנו היום. מאוד דחפו אותי לזה. בעצם החברה שלי קמה די בזכות אנשים. אני אומר לך שאני אוהב אנשים, זה לא סתם, כי לבד, אין בן אדם אחד בעולם, אחד, כולל אילון מאסק וכולל סטיב ג'ובס, כולל כל האנשים הכי מטורפים שתביא, שהקים אימפריה לבד. זה לא קיים. זה לא קיים. תמיד צריך אנשים שיעטפו אותך, אנשים טובים, אנשים מטורפים, צריך לשלם להם על זה, על הניסיון חיים שלהם, על הדברים שלהם, תמיד צריך אנשים. ובסיפור שלי התחיל בחברה שלי. משקיע שכל הזמן אמר לי, אתה צריך לגדל ביצים. קדימה. תתחיל לעשות. בוא אליי הביתה. אני מארגן כמה חבר'ה, נגייס לך כסף, קדימה. זה בהסתמך על העבר הקצר שהיה לך בהשקעות נדל"ן, הוא אמר... 4 שנים אני מכיר את הבן אדם, זה המשקיע הראשון שלי שהכרתי, הלכתי אליו, סליחה על המחנן הבא, ואמרתי לו, שלום, אני עובד בספיות, אני זה, והוא פשוט אמר לך, יאללה. כל כך האמין בי, כל כך אהב אותי, עדיין אוהב אותי, הוא איתי משקיע הרבה מאוד. באתי אליו הביתה, הוא ארגן חברים. הביא כמה חברים,
חבר'ה מסתכלים על הרים חמוד, סך הכל חמוד, מה הוא מסוגל לעשות? כאילו, בוא תציג לנו פרויקט, בוא תציג תוכנית, ואני ככה בצבע אדום, מה אני מציג? אין לי כלום. והבחור אומר להם, תקשיבו, זה לא מדובר על עסקה. מדובר פה לאמר על הסוס. זה יצא ממנו משהו גדול. אני יושב שם, נחמד לי לשמוע את זה, עוד יותר מלחיץ לשמוע את זה, כי אני לא יודע לאן ללכת, מה לעשות. סיכום, גייסנו $500,000 באותו ערב. הוא אומר לי, הכסף הזה יושב בחשבון בנק, כמובן אצלנו. סע לארצות הברית, תביא עסקאות. ככה. מה שאתה שומע. טסתי לארצות הברית, הפעלתי ככה קשרים שהכרתי שם וכל מיני דברים כאלה, קיבלתי גם סיוע מאנשים חיצוניים, כולל אנשים בחברה הקודמת, תודעת שפע, שעזרו לי וחיברו אותי לקשרים. והתחלתי בפיקס אנד פליפ, מצאנו כמה עסקאות טובות. פיקס אנד פליפ, כאילו למצוא בתים ישנים. השבחה, קנינו בתים ב-60, 70, 80 אלף דולר, שוב אני מדבר על 2018. השבחנו ומכרנו, עשינו את זה כמודל קבוצתי. אמרנו, בוא ניקח $500,000, נקנה, נניח שמצאנו 5 בתים, כל אחד $100,000, אני יכול עכשיו לאותם 5 משקיעים לרשום בית על שם כל משקיע ומשקיע, אבל מה שהלחיץ אותי זה איך אני יודע מה יצא עם העסקה. יופי שבאקסל כתוב מה שאני רוצה שיהיה כתוב, אבל אולי העסקה הזאת תצא יותר, וזאת תצא פחות, וזאת תימכר יותר לאט, וזאת תימכר יותר מהר, וזה בכלל ייתקע, ופה יגנבו את החומרים. זאת אומרת, פחדתי לעשות עסקה, אז אמרתי להם, בואו נארגן קבוצה, כאילו, ככה זה התחיל, בואו נארגן קבוצת משקיעים, אנחנו 5, גם שמתי כסף שלי, עשיתי ריפייננס על אחד מהנכסים שקניתי ב-2016, יוצאתי $127,000 לתוך זה היה הסך הכולל של ה-500, גם הכסף שלי בפנים, כמובן, skin in the game. מדהים. skin in the game. כן, חשוב בכל דבר שאנחנו עושים או רוצים לעשות עם אחרים. כאילו להיות מושקע גם בעצמי בתור היזם, להיות מושקע בתוך העסקה. אנשים רוצים לראות את זה. נכון. זאת אומרת, אני הגעתי אליך כי אתה עושה פודקאסטים מעולה, אז אמרתי, אוקיי, אני לא אלך לחבר שלי ברחוב, אגיד לו, אח שלי בוא, תעשה לי פודקאסט. הולכים לאנשים שמבינים בדברים, אז... ומה שנקרא בפנים, הנה, אתה פה איתי. אני פה איתה לגמרי, אני מושקע בפודקאסט הזה. מדהים, מדהים. יצאתי, הקמתי LLC וכל הדברים, הפירוטכניקה. גם יש איזה חלק מאוד מרגיע, אני חושב גם למשקיע, הוא לא כאן הבית אחד בעצם, הוא שותף בסתם, נתת דוגמה 5 נכסים, אז הוא שותף ב5 נכסים. מה, בסופו של דבר עשינו תשואה מעולה. אני אומר שעשינו תשואה מעולה, אחד הנכסים הלך לאיסטר. אוקיי, אז... לא, אני אומר, הלך כאילו יחסית גרוע, ואחד הלך ברמה שנמכר הרבה יותר ממה שציפינו, והשלושה האחרים היו די ממוצעים. זאת אומרת, השגנו איזושהי תשואה מעולה, ואם היינו מחלקים את העסקה, זאת אומרת, כל אחד היה לוקח נכס, התוצאה הייתה כזאת. 1 סופר מרוצה, 1 מקלל את היום שהוא פגש אותי, ו3 אומרים, אוקיי, סבבה, לא ריגשת אותנו. זאת אומרת, עמדת במילה שזה לא פחות חשוב, אבל לא ריגשת אותנו. אבל עצם זה שעשית משהו שהוא שונה, ובעצם לעשות את זה קבוצתי, שזה באמת, לכולם יש אינטרס שהכל יצליח. כאילו גם לך וגם להם, זה לא שאתה היית על נכס אחד. ואתה גם פחות מושפע, בשבילי זה הכי קריטי. זאת אומרת, אני אומר את זה, ואני אחזור על זה שוב ושוב, בכל הפרקים בערך שאני מדבר על השקעות, על חומר מקצועי, מה שנקרא. אנחנו תמיד מסתכלים על כמה נרוויח. מה קורה עם הכמה נפסיד? עכשיו, אני לא אומר, בוא נהיה עם ראייה שחורה וזה, אבל צריך לראות את זה ורוד, צריך לראות את זה גם שחור. דברים יכולים ללכת יותר טוב ממה שאנחנו, יש לי סיפור על זה עכשיו, קנינו נכס ב$480,000 לפני, אני ככה מכניס את זה, כי זה חייב, תבינו, יש גם הפתעות טובות בנדלן. באוגוסט 2022, קנינו נכס ב$480,000. זה נכס שלא רציתי לקנות, היינו חייבים לקנות אותו כתוצאה מדברים אחרים שקרו בעסקה אחרת. המוכר אמר, אתם רוצים לקנות את זה במחיר שאתם רוצים, תקנו גם את זה. הייתי נגד, שכנעו אותי, הצליחו, קניתי את הנכס ב$480,000. עשינו שמאות עליו שבוע שעבר, כי אנחנו רוצים להעריך את הנכסים של הקרן, שאנחנו מגייסים אליה. השמאות הגיעה $1,200,000. על הנכס שהיה שם? $1,200,000. קנינו ב$480, $1,200,000. ולא עשינו, לא עשינו משהו שהוא בלתי רגיל.
שינינו את הסוחר מ-month to month, מה שנקרא חודש בחודשו, לטריפל נט, זה דייר שמשלם את כל הארנונה וביטוחים ודברים. זה היה השינוי היחיד שכן הקפיץ את השווי, לא ברמה כזאת, אבל דברים טובים גם קורים. אז זה לא מה שמפחיד אותנו, הדברים הטובים. זה בונוס. מה שמפחיד אותנו זה מה יקרה אם לא הולך, אם אנחנו לא מצליחים למכור, מצליחים למכור פחות, אם יש תקלות בדרך, אין סוחרים, זה יותר מלחיץ. ואותי, מעבר לפיזור שאנחנו עושים על פי מספר נכסים, כשאנחנו משקיעים בתור קבוצה, אותי מעניין מה קורה כשנכס אחד לא הולך. כי אם אתה רשום על הנכס הזה, אתה בבעיה, אני ואתה בבעיה. אתה בבעיה כי אתה הולך להפסיד כסף, וזה קורה בהשקעות נדל"ן, שאף אחד לא יספר שום דבר אחר. אני בבעיה כי השם שלי עכשיו הולך, ולא בכוונה. לא חייב להיות, לא צריך להיות גנב כדי שהשם שלך ייפגע. לפעמים עסקה פחות מוצלחת פוגעת לך בשם. נכון שמשקיע נכנס ואומר אני יודע שיקרה והכל סבבה. זה לא, בסדר, השם שלנו זה הדבר הכי חשוב. אז אני קודם כל, גם כשאנחנו בודקים עסקאות, גם כשאני בודק עסקאות, תמיד זה איפה אני יכול להפסיד, בודק את כל השטח, ורק אז כמה אני יכול להרוויח. ולא הפוך, כי אם אני בודק כמה אני הולך להרוויח, אני עלול לטשטש את עצמי. בוא נחזור רגע להקמה של החברה. אז יש לך, בעצם היה לך את הקבוצה הזאת של המשקיע שמאוד מאוד האמין בך, ויצרתם כמו קבוצת רכישה כזאת. כן. קבוצת רכישה הראשונה שלך. נכון. ואחרי שהעסקה הזאת נשמע שהיא הצליחה, נכון. למרות שהנכס ככה ונכס ככה. במשך שנה עשינו כמה פליפים מעבר לחמישה האלה. עם אותה קבוצת משקיעים, מדהים. תראה, זה כבר התחיל, זאת אומרת, זה התחיל כבר פה לאוזן, אז גייסתי עוד כסף באותה שנה, פתחתי עוד קבוצה, עשיתי עוד עסקאות, זה לאט לאט התחיל לצבור תאוצה ככה יפה. 2019, מ-2019 נכנסתי לעולם המולטי פמילי, שזה בעצם לאן שכיוונתי מההתחלה. לא רציתי להיכנס ישר לעולם המולטי פמילי, כי פחדתי, לא הכרתי, זאת אומרת, הכרתי יותר סינגלים וכאלה, אז נכנסתי לזה, אבל עשיתי עוד כמה עסקאות, בקיצור, במהלך השנה, זה די הלך לכיוון חיובי, התפתח, אתה יודע, שאני אומר שהפעולות שאתה עושה הן פעולות טובות, ואנשים מרוצים ממך ומעריכים אותך, ותופסים ממך, אז מגיעים עוד ועוד אנשים. די טבעי שחברים ימליצו לחברים, אנשים ימליצו לחברים שלהם. כן, אנשים יש סכום כסף, רוצים, מחפשים, החברים שלהם בדיוק השקיעו, אומרים להם, וואלה, הנה, אני מכיר איזה חננאל שיודע לעשות עסקאות. כן, משהו בשם עשה את זה, למרות שאני סבתי את השם הזה בהתחלה, אמרתי להורים שלי, מה אתם קוראים, מה קראתם לי חננאל, איפה הבאתם את השם הזה? שמע, יש לנו פה שני שמות, גם ניתאי, שמע, זה שם שכל מה זה הילדות אני סוחב אותו איתי. שמות קשים יש לנו. מה, הבאתם לי יעקב גם, וזה, אבל היום אמא שלי צוחקת עליי, כי אומרת לי, אבל היום אתה קורא לעצמך ג'ייקוב באמריקה, ג'ייקוב. אז עשית כמה שנים, ב-2019 נכנסת לעולם המולטי, אחרי כמה עסקאות באמת מוצלחות של פיקס אנד פליפ. נכון, הרעיון אותו רעיון, לקנות בנייני מגורים, פשוט כמות יחידות גדולה יותר. הרעיון בסופו של דבר היה לקנות כמה מבנים של מולטי פמילי, כמו שעשינו, קנינו כמה מבנים של סינגלים, בואו נקנה כמה מבנים של מולטי פמילי. לאט לאט זה התפתח לכיוון קרן, אבל הייתה איזושהי, אני קורא לזה הערה בכוונה או שלא, באזור מרץ 2020, כולנו יודעים מה קרה במרץ 2020. תחילת הקורונה. הקורונה התחילה. לחץ אדיר, קניתי אדמה של 65 מגרשים לבנייה חדשה, כי זה מה שעשיתי אז בחברה הקודמת, זה מאוד מאוד הבנתי בתחום הזה, אז הלכתי מפליפים, בסינגלים, בבתים פרטיים, לתחום של בנייה חדשה בבתים פרטיים, ובמקביל לסינגל פמילי, במקביל לבנייה חדשה של סינגל פמילי. ואז התחילה הקורונה. היינו בבית, אני חייתי בישראל באותה תקופה, אני גר בארצות הברית. כולנו היינו בלחץ, אף אחד לא ידע לאן זה הולך, מה קורה, מה אנחנו עושים. אני מהלחץ ביטלתי את הפרויקט של הבנייה החדשה, כי אמרו המחירים הולכים להתרסק, לא יהיה חומרים, לא יהיה זה, בדיעבד. לא אגיד שזה יתברר כטעות, כי בסופו של דבר הבתים האלה נמכרו ביותר, גם חומרי הבנייה עלו יותר, אז התשואה אולי קטנה, אבל זה לא פרויקט שהיינו כנראה מפסידים ממנו, אבל אתה יודע, דלתות מסתובבות, אנחנו לא יודעים לאן היינו מגיעים, היינו עושים מה. שחררתי את הכסף הזה והתחלתי, חברתי לשני אנשים יקרים, ששניהם גרו בארצות הברית, אחד היום גר בישראל, ומציעו רעיון של בוא נעשה דבר שנקרא הוטל קונברז'ן. זה בעצם הסבת מלונות
מוטלים, זה לא שרתון בסדרה החמישית בניו יורק. מוטל 6 וכאלה. כן, מוטל 6, מוטל 8, יש לך סטי ברידג', יש לך כל מיני דברים שבכלל אין להם שמות, כי זה סתם מוטלים של אנשים פרטיים שבנו אותם. ובעצם אנחנו רוכשים, בוא נרכוש מלונות, ונעשה להם הסבה, שינוי ייעוד, זה נקרא ריזונינג באנגלית, לבנייני מגורים, מולטי פמילי. התחלנו את זה ב4 יחידות, 5 יחידות, 10 יחידות, 12 יחידות, 6 יחידות, מאוד מאוד בקטן. חלק מהעסקאות קיבלנו בראש, כי זה היה תחילת הדרך, לא באמת ידענו איך, כמה ולמה, אבל טוב שהתחלנו מה שנקרא בקטן, והתחלנו גם עם כספים שלנו, לפני שאנחנו מערבים איזה משקיעים. לא הפסדנו כסף, אני יכול לומר שאפילו הרווחנו קצת, אבל גם זמן שווה כסף. נכון, והזמן הוא למידה, אז אנחנו אומרים, יצאנו בזה טוב, ולאט לאט התחלנו להתמקצע יותר ויותר. היום אנחנו כבר עושים 100 יחידות ומעלה. ממש כאילו מלונות של 100 יחידות. מלונות, לפעמים זה מלונות של חדרים, חדר, כאילו 35 מטר, זה חדרים קטנים, חדרים של מלון. אנחנו בעצם הופכים אותם לדירות סטודיו, אנחנו לא שוברים קירות והופכים יותר מדי את המקום, זה נשאר חדר, זה נשאר, נגיד, עכשיו אנחנו קונים 90 יחידות, אנחנו הופכים את זה ל-92. יש שם את היחידת מנהל, שזה דירת 2 חדרים, הופכים את זה לגם מפרידים, אבל בעצם זה הופך להיות דירות סטודיו, שבדרך כלל מתאימות לסטודנטים. יש דבר שנקרא traveling nurses, שזה אחיות מטיילים, אחיות נודדות. כן. יש גם גברים, אנחנו לא פה. זהו, לביטוי הזה באנגלית קוראים אחיות נודדות, אבל זה באמת אחים נודדים. יש גברים ונפשי, האחים שלנו נודדים. זה בעצם מקצוע שאנשים עובדים בבתי חולים, במקצועות סיעוד, והם פעם בשנה, שנתיים עוברים ממדינה למדינה, מעיר לעיר, מבית חולים לבית חולים. זה האורח חיים שהם בחרו. אנחנו מזכירים להם, אנחנו מזכירים לווטרנס, שהם בעצם פורשי נתמחי צבא, אחלה קהל יעד לעבוד איתו. מעט מאוד סקשן 8 זה קיים, אבל מעט באחוזים מאוד מאוד בודדים. פחות אוהבים להתעסק איתם, אבל זה עדיין קיים. זה במלונות שהן יחידות, יחידה אחת, כאילו סטודיו. דירת סטודיו, בדיוק. בצד, יש מלונות נוספים שאנחנו עובדים איתם, שזה מלון דירות. בסדר? מלון דירות, יש בזה בעצם יחידה של חדר 2-3 חדרים, עם מטבח, עם סלון קטן. שם העבודה של ההסבה היא הרבה פחות פיזית, כי כבר זה מוכן, רק עושים טאצ'אפים וכאלה. יותר עבודה מול העירייה, לעשות הסבה לשטח. ריזונינג, שינוי ייעוד לשטח. כאילו הדירות שם כבר מבחינת המבנה די מוכנות, כי זה פונה למשפחות. זה פונה למשפחות. מה יותר טוב, מה אני אוהב יותר? שניהם. לקהלים שונים, וברגע שאתה בונה קונספט ובונה חדר כושר ומחסנים ואזור לעבודה כמו סטייל WeWork, כזה Workspace, נגיד את השם ככה. חלל עבודה. חלל עבודה, ובחוץ פינות, מה שנקרא, פינות קהילתיות, community area, יש שם ברבקיו ויש שם fire pit, אני אפילו לא זוכר איך להגיד את זה בעברית, אבל כל מיני מקומות ישיבה נחמדים, וקלאב האוס בתוך הבית וכאלה, בתוך המבנה, בעצם לייצר להם סביבה מאוד מאוד נוחה וכיפית לגור בה. כי אנחנו הדיירים, בעצם זה הנכס הכי גדול שלנו, ואנחנו מתייחסים אליהם בצורה הכי מכובדת שיכולה להיות בעולם. הם אלה שמשלמים לנו את המשכנתא, הם אלה שמשלמים לנו את השכירות, הם אלה שהופכים אותנו לעשירים. האמת שזה נקודה, צריכים לדאוג להם. זה נקודה באמת שאני חושב שמי שמתעניין בנדל"ן, או גם בין אם כיזם או כמשקיע, הרבה פעמים, לפחות זה מה שגם אני הרגשתי בהתחלה, אתה אפילו לא חושב על זה, אבל בסוף הסוחר, הדייר, הוא הלקוח שלך. הוא זה שמשלם לך את הכסף. לא רק, הוא הרבה מעבר ללקוח שלי. בעצם אני שם את זה על השולחן, ולא מתביישתי להגיד את זה, אני לא מתבייש. אני רוצה להיות עשיר, אני רוצה להיות עשיר מאוד. כדי שאני אוכל להיות פילנטרופ ולעזור וליהנות, לקנות רכבי יוקרה ושעונים של רולקס ופתק וכל השטויות האלה. זה לא המטרה, זה הבונוס מבחינתי. אבל התחושה העילאית הזאת שאתה עוזר ותורם ועושה ומזיז ערים בעולם, כמובן כוח וכסף אפשר לנתב אותם למקום טוב. ואני רוצה להיות עשיר. אני כבר עשיר. אני רוצה להיות עוד יותר עשיר. אלו האנשים שמסביבי, הצוות שלי, האנשים שאני עושה איתם עסקים, הדיירים שלי, כל הדיירים שלנו כקרן והדיירים שלי ברמה האישית,
כל האנשים האלה הם אלו שיהפכו אותי לעשיר, אם אני אתן להם ערך אמיתי. וכן, לגור במקום מסוים עם תנאים מעולים זה ערך. זה ערך. מדהים. זה ערך, אבל אני לא חושב, כאילו, עכשיו שאתה מציג את זה, זה נשמע נורא קל להציג את זה מהזווית ראייה הזאת, אבל בוא, זה לא מובן מאליו להסתכל על זה ככה. שום דבר לא מובן מאליו. אני גרתי בסחירות מרבית חיי. אתה רואה, יש בעלי בתים. אתה גרת בסחירות. כן, גם עכשיו אני גר בסחירות. זה לא בושה. אנשים שעושים, כן, אנשים... אתה רוצה לדבר על זה? אפשר גם לדבר על זה עכשיו. לא, נדבר על פרק הבא. לגור בסחירות או לקנות דירה. זה עולם שלא, אין אמת אחת. אין אמת אחת. אין, ממש אין אמת אחת. כל אחד יש מה שמתאים לו, לפי 1,000,001 נתונים, לפי 1,000,001 משתנים. נדבר על זה באחד מהפרקים הבאים. אני גר בסחירות. רוצה לגור בבית משלי, זה לא עניין של אני נגד. כרגע אני גר בסחירות, טוב לי, יש לי אחלה בעלי בית. מבחינתם שאני גור בנכס 5 שנים, דואגים לי, מפנקים אותי, אותנו כמשפחה. הדיירים שלנו, צריך להתייחס אליהם הכי בכבוד בעולם. כל מה שהם צריכים לטפל, אם זה דייר שהוא מציג ומה שנקרא קנטרן, אז תעיף אותו, תביא דייר אחר. אבל אם זה דייר שמה שנקרא ששלם בזמן, ואחראי, ומדווח אם יש תקלות בזמן, ואנחנו נדאג לו. מדהים. אז היום, ככה לסיכום, בעיקר מה שאתם עושים בחברה בליברקי, זה בעיקר הסבה של מלונות לבתי מגורים. מתעסקים במולטי פמילי. מולטי פמילי, בין אם זה לקנות, להשביח ולהחזיק, ובין אם זה לקנות מלונות, לעשות להם הסבה, ולהחזיק. המטרה, השאיפה, זה לעשות את זה במודל של להחזיק בזה, לעשות בערך את התהליך של השנתיים של ההסבה, ולהחזיק את זה כמה שיותר, לעשות ריפייננס, למשוך עוד כסף, לחלק חלק מהכסף הזה כמעין רווח, שאגב אין עליו מס. זה לא אין עליו מס, דוחים את המס, ולקחת את שאר הכסף ולהשקיע בעוד נכסים, מבלי להביא כסף מהבית. אני אעשה את זה במודל של קרן נדל"ן, זאת אומרת, למשקיעים שרוצים להצטרף אלינו לעשייה, יש אפשרות להצטרף לקרן שמחזיקה במגוון רחב של פרויקטים כאלה. יש אפשרות למשקיעים גם להצטרף לפרויקט ספציפי. זאת אומרת, הקרן מחזיקה ב-51% פלוס מהנכס הספציפי שאנחנו קונים, ויש משקיעים שיכולים להצטרף לנכס ספציפית. כאילו, אתה יכול, יש לי סכום של כסף, אני יכול להצטרף עכשיו לפרויקט ספציפי, או לשים את הכסף או לקרן. בתוך הקרן. יש כמה הבדלים, אפשר לספר, אפשר לדון, אבל באופן כללי, קרן היא עובדת ל10 שנים, נקודות יציאה, פרויקט עובד ל5 שנים, פחות נקודות יציאה, יש אפשרות לצאת בריפייננס, יש כל מיני, אנחנו עושים את זה עם המשקיעים בפגישות, מפרטים, גם אנחנו כל הזמן משנים את המודלים, כדי לחדד אותם ולתעל אותם לטובתנו ולטובת המשקיעים, ולכן אין טעם לבוא ולהגיד ככה זה עובד. אבל בגדול יש אפשרות להצטרף לקרן, יש אפשרות להצטרף לפרויקט ספציפי, ויש אפשרות לתת הלוואה. יש כל מיני מגוון אפשרויות. אנחנו מחזיקים היום בהרבה מאוד יחידות דיור. לא יודע, מבחינת עם הרשות לניירות ערך, מותר לי להגיד כל דבר שזז, אבל אנחנו מחזיקים בהרבה מאוד יחידות דיור. כן, יש איסור להגיד, נגיד, לא יודע, יש לך 1,000, לא יודע, יחידות, אסור להגיד את זה? יכול להיות. אתה לא יודע, טוב. אם היינו עושים את הפודקאסט בארצות הברית, היה אפשר? בארצות הברית התנאים יותר רכים. יותר קלים. פה יש 35 ניצאים, בארצות הברית יש 100 ניצאים, משקיע כשיר פה חייב להיות מאוד עשיר, בארצות הברית צריך להרוויח או $200,000 או $300,000 כזוג, שזה פחות או יותר כל הייטקיסט שם מרוויח. תברר את זה לפרק הבא. ברור, חד משמעית. אנחנו רוצים לשמוע את זה. אנחנו לוקחים חוות דעת מעורכי דין מהמקצועים בישראל, ונשאל מה אפשר ומה לא, ובשמחה נדבר על זה. חננאל, שמע, אז טוב, שמענו הפרק מה ככה ליברקי עושים, ואתה בתור המנכ"ל של החברה. זה היה מרתק. כרגע אני הבעלים של החברה. הבעלים של החברה. יש מנכ"ל בישראל, בעזרת השם גם נביא מנכ"ל לארצות הברית. אני מחפש אנשים טובים, רעבים וצמאים, בין אם זה שיווק ומחירות וגיוסים וניהול ומה שזה לא יהיה, כי לבד... יש עבודה, חברים, יש עבודה. כן, יש עבודה. לבד אני לא אגשים את המטרות שלי, אני צריך סביבי אנשים מטורפים. יש את הסיפור על אנדרו קרנגי, שהוא היה אל הפלדה האמריקאי, שלא הבין שום דבר בפלדה, אבל הוא הבין
ככה הוא אומר, כן? אבל הוא הבין איך לקחת את הרואה חשבון הכי טוב, את העורך דין הכי טוב, את הבן אדם שמבין בפלדה הכי טוב, בנה צוות של אנשים קילרים, וזה מה שאני מחפש לעשות. מדהים. טוב, אז אנחנו נתראה בפרקים הבאים, אפשר למצוא אותך בפייסבוק, באינסטגרם, בכל רשת חברתית קיימת. חננאל יעקב אלבו, או ליברקי. בארצות הברית יש סנאפצ'אט, יש לנו גם סנאפצ'אט. נגיע לזה, בינתיים אנחנו בישראל, עובדים בפייסבוק, אינסטגרם, טיקטוק, לינקדין, יוטיוב, יוננת. יאללה, תשמע, אז נתראה בפרקים הבאים. תודה רבה, ניתאי. תודה לך.